אז כבודו, אור גדול, מזכה הרבים, צדיק יסוד עולם, אהוב עלינו אהבה מרובה. אין אדם מסור לתורה ולקדושה, ואתה מזכה הרבים, אחד מזכה הרבים הגדולים בדור הזה. אנחנו אוהבים אתכם אהבה עצומה, אהבה עצומה, אהבה עצומה, אשריך, אשריך, אשריך צדיק. הרב, אוהבים אתכם, שמחים שאתם בריאים. קודש קודשים. שמחים שאתם בריאים, אוהבים אתכם. יברכו אותנו הרב, שחוזרים להם לארץ, למדינה, ממשל השם ילחם, למלחמה על הדת. אתם לא יודעים כמה... הרב, אוהב אותנו. ידעו שאנחנו מברכים אתכם לפחות פעם בשבוע, באופן אישי. אנחנו מחזיקים שאתה אחד האנשים שמחזירים בתשובה מכל הלב, שמוסרים נפש מכל הלב, שאוהבים את התורה הקדושה מכל הלב, שאוהבים את השם, אהבת השם, קנאת השם, אתם אוהבים את השם. ותדעו שזה זמן קשה מאוד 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 מאוד. זמן קשה מאוד מאוד מאוד, שצריכים כוחות נפש עצומים. יש זמנים שהשטן, יש התלהטות של השטן, וזה תמיד לפני דברים גדולים. וזה זמן שצריך כל אחד להתחזק ולהיזהר ולהתחזק ולחזק, וכל יהודי שמקרב יהודי צריך לדעת שהמקום שלו גדול בשמיים. נמצאים בזמן, יש לנו מחשבות לא פשוטות על הזמן. צריכים המון אנשים כמוכם שמזכים את הרבים במסירות נפש, באהבת השם, בדבקות. זה זכות עצומה, זכות עצומה, זכות עצומה. אתם הולכים לחזית של הקרב. בארץ ישראל היום זה החזית של הקרב. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם כל הטוב שבעולם.